קודם כל על הקרוב, בסדר? כאשר היא תפרוס את הכנפיים שלה, הבטן שלה היא לבנה. מה שמאוד מיוחד אצלה, תסתכלו על הראש. מסביב לראש יש לה כתר שחור, ומאחורה בעורף רואים את הציצית. אז ממש תתמקדו רגע אחד בראש שלה כדי לראות את אותו כתר יפה, שאנחנו בעצם לא רואים אותו בעין, כאילו לא שמים לב אליו. יש לה מקור זהב, רגליים חכמות. הנה היא נוחתת, יפה מאוד. רואה שהבריכה שלו ללא ענפות, ענפה אחת פה, ענפה אחת שם, הוא אפילו לא בודק את הבריכה. מבחינתו, ברגע, אם הוא יבוא בבוקר, הוא יראה שיש לו מלא ענפות סובבות סביב הבריכה. הרבה פעמים כדי שיהיה לו נתונים למשקל, אז הוא עושה פה סיבובים בשטח. ואנחנו עוזרים לו ככה עם הסיפורים. זה גם כאן יפה, זה מפרעים אותה. והדייגים שלנו והסיפורים שהוא רואה את כל בעלי הכנף שנמצאים כאן, אבל אם היה קומורן או סכנאי, זה לא מטריד אותם. מה שיטריד אותם שברגע שהם יראו את הענפה, וזה מאוד מעניין, כי פעם הוא היה ציפור נודדת. ואחרי שהוא היה ציפור נודדת, הוא הפך להיות ציפור יציבה. יש לו רגליים מאוד ארוכות, כשהוא עומד בתוך השבילים, יש לו לחזים מאוד קצת לסימונים שאולי תלחץ עוד רגע, זה נראה כאילו שהם נורא רוצים. יש שם ממש בצדות, ואפשר לראות אותו. תהיה שחורה, ממש אנחנו רואים עכשיו תהיה שחורה, ויש חזינה בתוך החזינה של התהיה שחורה. תראו איך היא הולכת, תסתכלו על ההליכה שלה, על ההליכה שלה. א' היום מתקצר באירופה, ובדרך כלל כשהיום מתקצר אנחנו נקרא חורף, ברגע שהיום מתקצר כמו זנב של דג, הוא יכול לקבל פי זנב של דג. בדיוק. הן מאוד אוהבות החלקים. לבד תתחילו לחפש בשנייה. בדרך כלל הן נעות בזוגות, אם לא בלהקות יותר גדולות. אחד עם החזה הלבן, זה כאן משמש על זגן. מה? כאילו ממש ככה זה סגורים, וכל הזמן הם יביטו, לחפש, אוקיי? ואז אתם יכולים גם לראות את המקור. המקור שלו הרבה יותר ארוך, ביחס לגוף רואים את זה. אוי, הוא בגלל שרואים, אוי, הכנף היפה עם הרגליים, הוא לא נסגר. כן, היא אפילו לא תשאיר סופה. אוי, הוא בגלל שרואים. שקט, שקט, תהיו בשקט. אבל אני רואה שאתה מכוניות. הסכנאים הרבה פעמים נפים וחוזרים עם הפרדה. נכון, הסכנאים נפים בחוזרים. אני צריכה רגע אחד. מוציאות. זה ממש כמו בגודל של דרור, אולי טיפה יותר. זה דבר אחד. לא, אולי יש... יש לה משהו מתקצת, היא באה לפה לנופל, היא באה לאכול. צודקת, בסדר, אז אני רואה את זה. הנה, יש לה גג גדול. השחורות, ואחת אחרת, השנייה. ההיא הלכה לצד השני שלא נראה את זה.